ערב טוב, יעקב. שמעתי שבתקופה הקודמת, שירותך הצבאי, נשארו לך כמה סיפורים יפים. שתף אותנו באחד הסיפורים האלה, בבקשה. אני רוצה לשתף אתכם באירוע באמת מיוחד שהיה לי כמפקד מסתערבים ביהודה ושומרון בשנת 83. מחנה הפליטים דהש שבבית לחם הוכרז כעוצר, אסור להסתובב ברחובות ובסמטאות ולצאת כמובן או להיכנס אליו, ואז הסתובבתי עם עוד ארבעה חבר'ה שאני המפקד שלהם. במהלך ההסתובבות שלנו נתקלנו בתוך חושה, בנער, מסית ומבצע חומר הסתה כנגד כוחותינו, עצרנו אותו, הבאנו אותו לרכב הסיור שלקח אותו לחקירה. אנחנו לא שמנו לב שתוך כדי המעצר שביצענו, ראו אותנו הרבה מאוד אנשים, תושבי המקום, ואנחנו לא שמנו לב לכך. תוך כדי התחלנו להתקרב לחומה המזרחית של מחנה הפליטים דהיישה, ואז שמענו נקישות בדלת, דלת רעועה מעץ כזאת קטנה, בין חצרות. ביקשתי מאחד החבר'ה שלנו שהגעתי לפתח את הדלת, כי ידענו שכל מחנה הפליטים נמצא בעוצר. פתחנו את הדלת, ואז יברר שמאחורי הדלת היו כ-120 אנשים, כמות גדולה מאוד של אנשים, שהם פרצו את הדרך אחרי שפתחנו להם את הדלת, והם הסתערו עלינו והקיפו אותנו כ-20-25 איש על כל אחד מאיתנו. אנחנו היינו חמישה אנשים, כמו שאמרתי בתחילה, אם לא אמרתי אני אומר, ואז התחילו לאיים עלינו באבנים, הרלות, ברזלים ואבנים מעל ראשים שלנו, על מנת לנסות לפגוע בנו. תוך כדי הוויכוחים שלנו איתם, אחד הנערים הפלסטינאים ממחנה הפליטים חטף לי את האקדח, שהיה לי במותן שמאל, אני שמאלי כמובן, ביצעתי מעין סיבוב עם מרפק ופגעתי לו בצוואר, הוא נפגע וזרק את האקדח, האקדח נשמט מידו יותר נכון, ואף ממרחק של 2-3 מטר ממנו, ואז הוא ניסה לקחת שוב את האקדח. מיד צעקתי לאחד החבר'ה שהיה מוקף גם הוא בכמות של גדולה של אנשים, צעקתי לו שחטפו לי את האקדח. הוא שלף את האקדח שלו תוך כדי העמולה שהייתה מעליו, וירה ביצע ירי לעבר הבחור שחטף לי את האקדח, כאשר הבחור מנסה לזנק שוב אל האקדח ועל מנת להתרס עליו. ברגע שהוא ביצע ירי, אני זינקתי מהמקום שהייתי, לקחתי את האקדח תוך כדי עימות קצר, השתלטתי על האקדח, הבחור היה תשוש מהפציעה שהוא קיבל כדור בגב, ואז ביצענו נסיגה. הגענו למחנה הפליטים ארטס, שנמצא מצפון מזרח למסלול שלנו, תוך כדי ביצוע ירי ונסיגה. ראיתי שם במקום רכב מסוג פיזו סטשן, שהנהג עומד לידו. הגעתי אליו, אמרתי לחבר'ה להיכנס מיד לרכב, הצמדתי את האקדח שלי להרקה של הנהג, ואיימתי עליו שייכנס לרכב, וביצענו נסיגה. ביצענו נסיגה, הגענו עד לכוחותינו, ושם ראינו שמולנו עוברים, לאחר שהשתלטנו על המקום שם הצבאי, עוברים מולנו כשבעה מכוניות מהמחנה פליטים שם, עם פצועים והרוגים, בדיעבד, אחר תחקיר, יברר שיש להם שלושה הרוגים וארבעה פצועים במקום. יופי, תודה רבה.